אבל אתה אחרי אוכל, אביב, זה לא חוכמה. אני מתה על הפרצוף הזה הקטן. למי יש בולבול יפה של גבר? למי? כמה? 78. אחרי אוכל, לא ואבוי, אז כמה אתה שוקל? 76? חיים שלי קטנים. מה? קוקו דילנדי. מי ככה B.A? מי זה B.A? מי זה? איזה שעון בן חיל אשר איננו נח ביום וגם בליל דופק הוא כך טיק טק דופק שעון בן חיל ביום וגם בליל. עוד כמה סרטונים יש לי שלך, אני הולכת לראות אותם כל יום. דופק הוא כך. את יכולה להעביר לאמא שלי? בטח.